הכלב שאהב הרפתקאות, מאת דוראל נוי. היה כלב שאהב הרפתקאות, אבל הוא היה סגור במכלאה. היה הוא כלב בריא ושמח, כזה מין כלב שאוהב לרחרח. כלב שאוהב לקפוץ ולשחק עם כולם. כלב הרפתקאות בכלל לא מסוכן. והמכלאה סגורה, אין יוצא ואין בא, ובקושי רואים את הסביבה. וכלב הרפתקאות הרגיש עצוב, לא רוצה להיות במכלאה סגור. היה זה יום צח, והוא ברח. ברח ובחר ללכת עד ליבשת אפריקה הרחוקה. בדרך הגיע הכלב לעיר הגדולה. העיר תוססת, מלאה בני אדם. הולכים לפה, הולכים לשם. הוא חייב להיזהר, הוא לא רוצה להיתפס. הכלב ידע שאם יתפסו אותו, יחזירו אותו למכלאה. הוא התחבא מאחורי בתים, מאחורי גורדי שחקים. צעד בזהירות בין העצים, עד שהגיע למנהרה. כלב הרפתקאות שכמותו לא חשש. נכנס למנהרה וצעד. הלך, ללא ידיעה לאן הוא יגיע. להפתעתו, בסוף המנהרה הזו גילו עיניו את האוקיינוס. קפץ הכלב קפיצת ראש והחל לשחות. הוא שחה ושחה לכיוון יבשת אפריקה. שחה בין דגים, בין אלמוגים. הוא פגש מדוזה במעמקים. נגע במדוזה בטעות. מיד הבין, איזו שטות! צעק, איי! ומיד הבין, למדוזה לא מתקרבים. התרחק לו הכלב. והמשיך. חלף ליד סירה, מתנדנדת על הגלים. פחד שיראו אותו, וצלל. לקרקעית. הסירה המשיכה והוא המשיך. והנה הגיע אל חוף מבטחים, אי יבש באוקיינוס, ונשאר לנוח שם בין עצי הקוקוס, נשכב על החול החם. חשב לעצמו, ההרפתקה הזו קשה יותר ממה שחשב. עודד את עצמו, אני יכול להמשיך לשחות. קפץ שוב לאוקיינוס הגדול, שוב חלפו לידו מדוזות. הפעם הוא לא עצר, המשיך מהר עד כמה שאפשר. ובסופו של דבר, הגיע הכלב לאפריקה ואמר, איזו ארץ יפה, כאן אהיה חופשי ומאושר. זה היה שווה את כל מה שעברתי.